מה קורה חברים? אנחנו צמד מה הסיכוי? תוכנית שאף אחד לא נתן לה סיכוי. אנחנו הולכים לאתגר אתכם באמצע הרחוב בדברים הכי מטורפים שיש. שמה, מה הסיכוי שאתה קורא את הרגל עכשיו? מה? מה הסיכוי שאתה קורא את הרגל עכשיו? לא יודע, 1-3. 1-3, נו, ותזניק אותנו. 3, 4, 2! סתם! בכל פרק יהיה לנו משימה שונה. אנחנו שואלים אתכם מה הסיכוי שאתם עושים אותה. אם אתם בוחרים 1-5 ולא פגענו במספר שלכם, הרווחתם 50 שקלים. אם אמרתם 1-3, הרווחתם 70 שקלים. והאמיצים שבינינו שיגידו 1-2 ירוויחו 100 שקלים ואנחנו נעשה את המשימה. שמה יהיה, אתה מוכן לבלגן? יאללה!